היום הוא יום החתונה שלי, וכך הוא נראה. אז איפה מתחילים? קודם כל צריך להתארגן. אז עשיתי שיער, שפתיים, עיניים, לחיים, ציפורניים, גבות, סמלה. רגע, איפה החתן? נכנסתי, הייתי בלחץ, אף אחד לא קלט. אין זמן, מוכרחים להצטלם. עכשיו צילום, תחייכי, תסתכלי למעלה, תסתכלי למטה, ימינה, שמאלה, עכשיו ביחד, למעלה, למטה, ימינה, שמאלה, נשיקה. רגע, מתי אוכלים? זה רך, ואז זה עוד פעם רך, ואז זה נמס. לא, קודם חותמים על הכתובה. חתמתי, הייתי בלחץ, עדיין לא קלטו. החופה עברה מהר מדי. הרב ברך, שתינו יין, טבעת, כתובה, שוב יין, הכוס. שברתי, הייתי בלחץ. נראה לכם שקלטו? לא חשוב. עכשיו המסיבה. כל הילדים קופצים רוקדים. רקדנו, השתוללנו, התרגשנו, שתינו, שמחנו, האווירה מחשמלת. בקיצור, זאת החתונה שלנו. רגע, עוד לא אכלנו.